על כך שכל הזמן הוא חושב כיצד להפוך את הסלע, את האבן, שהוא לא רק דומם, אלא יש בו אב ובן, אבן. אנחנו מבקשים, חשבנו איך להגיד לו תודה. אז אנחנו פניתי לאבישי, שהוא על המוזיקה, והוא הכין עיבוד. התזמורת של בית הספר מנגנת. ילדי, אנחנו מכירים את שרון, את הכיתה של שרון, הם הצטרפו יחד עם חברי המקהלה הקבועים, ולפני שאנחנו מתחילים לשיר ביחד, המילים יהיו על השקופית, אתם בוודאי תוכלו להצטרף לפזמון, כי הוא קליט. אנחנו מבקשים להגיד תודה למורטי. חשבנו איזה תודה, מה ניתן? אז הלכתי לישראל כהן שעובד בעץ, מפה, מהגליל התחתון. הוא לקח עץ אורן, חתך אותו, שם בו מלא אהבה. כל אחד מהמוזמנים פה קיבל את הדיסק שאנחנו נשיר. אמנם הדיסק הוא נמצא באולפן של בית הספר, אז פה זה יהיה בחי, אבל במקום לתת למורטי באיזה מעטפה סתם, אז יש פה מארז לדיסקים כזה. למעלה יש את הדיסק, ומתחת יש את הסיפור של השיר שאני אקרא אותו. דוקטור מורטי מסביר, כתבתי את השיר לאחר מלחמת ששת הימים, כשהגעתי לכותל המערבי בהתרגשות גדולה, לפגוש את הר השם. כמה קבים, גיבורי התהילה,